מן מנה בהבמת בקטו, מד יג'י מן נמס קורו, מד ושסי יוק תויבם, את מנה מד פרנה עיינה. על מנת לסכם את הפרק התשיעי של שימת בגבד גיטה, אלוהים אומר, הגה בי במחשבותך תמיד, הילד וכי, ואם ברצונך לסגוד, סגוד לי. זהו התהליך של שירות מסור. זה לא כל כך קשה. כל אחד יכול לחשוב על אלוהים, להשתחוות לפניו, לבצע שירות כלשהו בשבילו, ולהפוך לחבר בחברתו. בעולם החומרים כולם מזדהים מקבוצה מסוימת, פוליטית, סוציאלית, דתית או כלכלית. ישנם כל כך הרבה מישורי פעילות, אך בכל אחד מהם אנחנו חשים שייכות לקבוצה מסוימת. קשה לחמוק מכך. לדוגמה, במישור הפוליטי ישנן כל כך הרבה קבוצות. קבוצה דמוקרטית וקבוצה שמרנית בארצות הברית. מפלגת הקונגרס בהודו. קפיטליסטים וקומוניסטים בהיקף בינלאומי. מבחינה דתית ישנם נוצרים, יהודים, הינדים וכדומה. סוציאלית ישנן קבוצות סוציאליות שונות, כפי שניכר במיוחד בהודו למשל. כך שאיננו יכולים לחמוק מהפילוג הזה. אם אני אשאל אותך, האם אתה שייך לקבוצה מסוימת? האם תוכל להגיד שאינך שייך? לא, כולם שייכים לקבוצה כזאת או אחרת. לעומת זאת, כאשר אנחנו במישור הרוחני, אז עלינו לשייך את עצמנו לחברתו של אלוהים. זה הכל. לפעמים אנשים שואלים, מדוע אנשי רוח אומרים שאנשים חומריים משוגעים? הרי שזהו גם כן פילוג. כמו כן, האדם החומרני קורא לאנשי הרוח משוגעים. לדוגמה, אנחנו גיבשנו חוג לתודעת קרישנה, ומי שלא אוהב את הרעיון, אומר שאנו אספה של אמיתים משוגעים. באופן דומה, אנו מכנים את כל אותם אשר אינם מתרועעים איתנו, אמיתים משוגעים. כעת כיצד להחליט? אתם חושבים שסואמיג'י והקבוצה שלו משוגעים, ואנחנו חושבים שהם עוסקים בחומרנות משוגעים. כעת כיצד נחליט מי ומי? האם תוכלו להציע כיצד נחליט מי משוגע ומי לא? ומי יחליט? כאשר ישנה אי הסכמה מסוימת, שתי הקבוצות יטענו שהצד השני טועה. מי יחליט מי צודק ומי טועה? העולם מפולג על ידי הקבוצתיות הזאת, וכל קבוצה חושבת שהקבוצה השנייה משוגעת. כעת, מי יחליט מי משוגע לאמיתו של דבר? עלינו לגשת לגופו של עניין בצורה הגיונית. ההיגיון מפורט בהמשך. אם ניקח כל אדם ממוצע ונשאל אותו, מי אתה? הוא יחשוב שהוא אינו הגוף הזה. לכן לכל אדם תיאור מסוים, אני נוצרי, אני הודי, אני מר כזה וכזה. לא חשוב מה הוא או היא יענו, זה לא יהיה מבוסס על שום דבר אחר מלבד הגוף. כאשר הוא אומר, אני אמריקאי, זה מציין את הגוף, בגלל שבדרך כזאת או אחרת הוא נולד ביבשת אמריקה. אך אמריקה אינה אלא עוד שם מלאכותי. הארץ איננה אמריקאית או הודית, הארץ אינה ארץ. אנו מכנים אותה בכינויים ויוצרים גבולות. זאת ארצות הברית, זאת קנדה, זאת אירופה, זאת אסיה, וזאת הודו. אנחנו מעניקים שם לארץ, אך האם יבשת אמריקה הייתה מוכרת ככזאת לפני 500 שנים? אתם קראתם ליבשת אירופה בשמה, אך האם היבשת הזאת בשם אירופה הובחנה כאירופה אלפי שנים קודם לכך? כל אלה הינם כינויים. מבחינה היסטורית, אשר מוצגת בספרות הוודית, כל העולם הזה היה מוכר בשם אילה ורטה ורשה. לאחר מכן, השליט הכביר בארט שינה אותו לשמו, וככה כל העולם נקרא בארט ורשה. מאוחר יותר חלק מעולם התפלג מבארט הוורשה המקורי, והשם אירופה לדוגמה ואחרים ניתנו לו. אפילו בתקופה העדכנית, לפני כ-20 שנים, הודו כללה את בורמה, סיילון, פקיסטן המודרנית וכל השאר. כעת אחד קורא לפקיסטן, ואילו אחר קורא לסיילון.
וכך הלאה. כך נמשך התהליך הזה. לאמיתו של דבר, הארץ איננה בארת הוורשה, איננה אסיה, איננה אמריקה ואיננה הודו. באותו האופן שאנחנו רק מכנים אותן בשמות בשינויי זמן והשפעה, אנו יכולים לראות שאין אינן אלא כלום מלבד הכינויים האלה. האם תוכל לומר מה היה הכינוי שלך לפני שנולדת? האם היית אמריקאי, הודי, סיני או רוסי? האם תוכל להגיד, ולאחר שתצא מהגוף הזה, האם אתה חושב שתמשיך כאמריקאי, הודי, סיני או רוסי? יכול להיות שאתה כרגע חי ביבשת אמריקה, אך בחיים הבאים אתה עשוי להיוולד בסין. מי יכול לומר? אנחנו משנים את הגוף שלנו. האם אתה יכול להגיד שאתה לא משנה את הגוף שלך? לא, אנחנו מחליפים אותו. כאשר נולדתי ברחמה של אמי, הגוף שלי היה זהיר מאוד. אך היכן הגוף הזה כעת? ואיפה הגוף שהיה לי כאשר הייתי ילד? איפה הגוף שהיה ברשותי כאשר הייתי נער? היכן הגוף שהיה לי כאשר הייתי איש צעיר? יש לי תמונה מתקופת הלימודים שלי כסטודנט, ואתם לא תוכלו להאמין. או סואמיג'י, האם אתה נראית כך? איפה הגוף הזה? לאן הוא נעלם? אנחנו אותה אישיות, אך הגוף משתנה. אני אולי אחשוב שכבאות עשיתי ככה וככה, כצעיר עשיתי ככה וככה, ובילדותי עשיתי כל כך הרבה דברים, אלא שלאן הימים האלה נעלמו? ביחד עם הגוף שלי הכל נעלם, רק הזיכרון נשאר. אנו עד כדי כך דבוקים לגוף שכאשר אני שואל אתכם, או שאתם שואלים אותי, מי אתה? אני אענה משהו שקשור לגוף הזה. לכן האם אינכם משוגעים? האם מישהו מכם יכול להגיד שאתם לא משוגעים? אם אתה מזדהה עם משהו שאתה לא, האם זה אומר שאתה אינך משוגע? כל מי שמזדהה עם הגוף הזה אינו אדם משוגע. זהו אתגר לעולם. כל מי שטוען כי הוא הבעלים של הארץ, אשר למעשה שייכת לאלוהים, הוא אדם משוגע. זהו אתגר. תנו לכל אחד את האפשרות לבסס שהארץ שייכת לו ושהגוף שייך לו. על ידי תכסיסי הטבע, אתה נולד למקום מסוים, בתוך גוף מסוים, תחת תודעה כלשהי, וחוקי הטבע מכתיבים לך מה עליך לעשות. ואתה משוגע אחרי זה. פרקתי קריאה מענה אני, גונה קרמני סרבשה, ההנקרה לימוד מעטמה, קרטמה, התימד יתה. תחת השפעת שלושת המידות של הטבע החומרי, הנשמה הרוחנית מתבלבלת וחושבת כי היא מבצעת את הפעולות, אשר במציאות מתבצעות על ידי הטבע. כפי שמורה מושך את אוזן התלמיד באופן מוחלט, כל אחד מאיתנו נקרר באוזנו על ידי הטבע החומרי, ואילו אנחנו מופקדים בגוף כזה או אחר, במזל ישנה כעת ברשותכם צורת גוף אנושית, אך ישנן 8,400,000 סוגים שונים של צורות גוף בבריאה, ועל ידי התכסיסים של הטבע, אתה יכול להיות מוכנס לתוך כל אחד מהגופים הללו בהתאם לעבודה שלך. לכן אתה לחלוטין תחת אחיזת הטבע. בחיים האלה, במזל ובביש מזל, רשותי היא צורת הגוף האנושית. בפעם הבאה, אני אולי אקבל גוף של כלב או גוף של אל. זה תלוי בעבודה שלי או בקרמה שלי. החוקים של הטבע עובדים והטבע החומרי יכריח אותי לקבל את זה. אינך יכול להגיד שבחיים הבאים שלך ברצותך להיוולד באמריקה. כיצד אתה יכול לומר זאת? אינך הסמכות. זה מוצהר בבאגבד גיטה. פרקתי קריאה מענה אני, גונה קרמה אני סרבשה, אהן קרא לימוד מעטמה, קרדה מתימן יתה. הכל מודרך על ידי חוקי הטבע העליונים, אלא שהפרט בבירותו חושב כי הוא משהו מיוחד, הוא חושב שהוא עצמאי. זאת אבילות, ההנקרה ולימוד מעטמה. המשמעות של ההנקרה היא אגואיזם כוזב. ומהו אותו אגואיזם כוזב? אגואיזם כוזב הכוונה שלמרות שאני לא הגוף הזה, אני חושב שאני הגוף הזה. לכן שנקראצ'ריה במשימתו הטיף שאנחנו לא הגוף. אנחנו הנשמה, אהם ברמסמי, אך אפילו מישהו מנסה להגיע להגשמה עצמית, אבילותו או ההדרכה של מאיה, האנרגיה המתעתעת ממשיכה. אך מדוע? ייתכן כי אדם מסוים יבין שהוא לא הגוף הזה ושהוא הנשמה. אך מהי העמדה הממשית שלו? ריק? לא אישי? האם משמעותה של הנשמה אינה ריק? אחרי שהגוף הנוכחי מגיע לקיצו, אין שום דבר מלבד ריק? ישנם פילוסופים אשר מטיפים את הריק הזה. הם טוענים שאחרי שהגוף מגיע לסיום אין שום דבר. פילוסופים אחרים, אימפרסונליסטים, טוענים שברגע שהגוף הנוכחי מגיע לקיצו, כך גם מגיעה לקיצה הזהות הפרטית שלי. האם אתה חושב ככה? האם זה אפשרי?
כן, כל עוד אני בגוף הזה, הגוף הזה אינו הזהות הממשית שלי, אך זה לא אומר שאני לא קיים. כמו בכלי רכב, בזמן הנהיגה המכונית זזה בהתאם לרצון שלך, היא לא זזה באופן עצמאי. אתה יכול להזיז את המכונית ימינה או שמאלה על כביש כזה או אחר, אך נניח שאתה תצא מהמכונית, האם אתה חושב שהאישיות שלך תיעלם? האם זו היא המסקנה? בבאגבד גיטה מוצהר, ישוור עשר ובוטענם, הרדדש שרג'ונתי שתתי, ברהם היה עשר ובוטעני, ינטרה יודעני מיה. או ארג'ונה, אלוהים שוכן בלב כל, ומכוון את נדודיהן של כל ישויות החיים, שכמו ישובות במכונה עשויה מאנרגיה חומרית. צורות הגוף הללו הם כמו מכוניות, ומה יכניס אותך לתוך אותו סוג מסוים של מכונית משום שחשקת בכך? ייתכן כי בבעלותו של מישהו מכונית נאה כמו רויס רויס, וייתכן כי בבעלותו של מישהו מסעית, אך שתיהן זזות. ואם אתה תצא מהמכונית, מהמסעית או מהרויס רויס, שברולט, פורד, ככה או ככה, האם אתה חושב כי האישיות שלך תגיע לקיצה רק משום שיצאת ממנה? לא. אז איך אתה יכול לטעון שכשאתה עוזב את הגוף הזה, האישיות שלך מגיעה לקיצה? מהו ההיגיון שעומד מאחורי זה? מכאן שזהו סוג נוסף של שיגעון, תראה כיצד צץ ומופיע פה השיגעון. אתה אומר ריק, למה ריק? הרי אני כל כך אינטליגנטי, אני פועל ומתכנן כל כך הרבה דברים, ורק בגלל שהגוף שלי הגיע לקיצו, הכל הפך לריק? זוהי סתירה. אין שום ריק, ישנה נשמה, וכאשר מישהו מגיע להגשמה עצמית של הרוחניות שבו, מעבר לגוף, אם הוא ממשיך להתקדם בידע הרוחני, הוא יחפש את האחריות הרוחנית שלו. מהי הפעילות הרוחנית שלי? זוהי צלילות דעת. אני לא יכול להיות ריק, אני לא יכול לאבד את הייחודיות והאישיות שלי, זוהי שטות. איך אני יכול לאבד את זה? ניקח את אותה הדגמה הגסה, כל עוד אני יושב במכונית, אני מפגין כל כך הרבה ייחודיות וכל כך הרבה הבחנה. ברגע שיש איתות אדום, אני יוצר את המכונית, וכאשר האיתות ירוק, אני יוצא לדרך. אני משתמש בתודעה שלי, אני פועל. האמנם על ידי יציאה מהמכונית אני מאבד הכל? אני הופך לריק? מה זאת השטות הזאת? לא, אין ריק וגם לא אימפרסונליזם. בגבד גיטה אינה מסכימה עם זה. בפרק השני האל העליון קרישנה אומר לארג'ונה, נטו אבם ג'טו נסם, נטוום נמד ג'נה דיפה, נטשה יוונה ובשמה, סרבה וים אתה הפרה. אני, אתה וכל שאר האנשים אשר הגיעו לכאן על מנת להילחם אחד בשני, היו אישיות אינדיבידואליות בעבר, אינם אישיות אינדיבידואליות בהווה, והן ימשיכו להיות אישיות אינדיבידואליות בעתיד. לכן אל תהיה משוגע ותטען שאתה לא תילחם. הזהות האינדיבידואליות הרוחנית שלהם תמשיך בעתיד. וכדי לגרום לו להבין, דוגמה פשוטה מאוד הוצגה לפניו. דה יוסמין יתה דה קום רמיום רמג'רה, תתה דהנטרה פרטיר, דירס תתה נמיותי. יקירי ארג'ונה, הניצוץ החי, הזהות החיה אינה שוכנת בתוך הגוף, ולאחר האיכות של ההורים ברחמה שלהם, הגוף מתפתח ומקבל צורה דומה לזו של אפונה. אז הצורה הזאת שדומה לאפונה מתפתחת יותר ולאחר 10 חודשים, כאשר אין יותר מקום, הילד יוצא החוצה וממשיך בצמיחתו. כך הצמיחה של הגוף ממשיכה. דה יוסמין יתה דה. דהינו משמעותו בתוך הגוף הזה, ודהה משמעותו האישיות אשר בתוך הגוף הזה. אותה אישיות מהצורה שהייתה דומה לאפונה נמצאת שם, אך מפני שהיא כל כך קטנה, איננו יכולים לראות אותה. הנשמה הינה 1/10,000 של קצה השערה, וזה לא אפשרי לראות אותה עם העיניים הגשמיות שלנו, אף לא על ידי יישום התפיסה החומרית שלנו, אלא שהנשמה נמצאת שם בכל זאת. וההוכחה לכך שהנשמה נוכחת, היא שהגוף החומרי בצורת האפונה גדל. בכל מקום שיש גדילה, חייבת להיות נשמה. ישנם 6 סימפטומים להמצאות הנשמה, וגדילה אינו אחד מהחשובים ביותר. ברגע שהנשמה נמצאת מחוץ לגוף, הגדילה מפסיקה. אם ילד נולד מת, אין יותר גדילה. ההורים יגידו, זה חסר תועלת, תזרקו את זה. כך שהשיעור של האל העליון קרישנה לארג'ונה הוא שהגוף גודל מילדות לנעורים ומנעורים לבגרות ומבגרות לזקנה, מפני שהניצוץ הרוחני בפנים. לכן, כאשר הגוף הופך להיות חסר תועלת, הנשמה מבטרת עליו באופן בלתי מורגש. וסמשי נרנעני יתה והיה, נבני גריהני אינו פרני, תתה שרירני ויהני גרנעני, ענני סמתי נבני דהי,
ממש כשם שאתה מוטה בגדים חדשים ומוותר על הישנים, מקבל את הנשמה צורות גוף חומריות חדשות ונוטשת את צורות הגוף הישנות ונטולות הערך. איננו יכולים לבחור את גופנו העתידי, מפני שהוא תלוי בחוקי הטבע, ולמרות שאנו לא יכולים להגיד איזה סוג של גוף אנחנו נרצה בזמן המוות, עדיין אנחנו יכולים לחשוב על כך. בנקודת מבט זו, אנחנו יכולים להגיד שייחודיות ובחירה קיימות. ים ים ופיס מרן באהבה, טנג'י אנטה קלי אברה, טם טם אבתי קונטיה, סדת הדבעה ובעבדה. לפי מצב התודעה שהאדם עוזב בו את גופו, את אותו מצב הוא ישיג בחייו הבאים ללא דופי. אתה תיוולד מחדש בהתאם למחשבות שאתה תפתח בזמן המוות. לכן האדם האינטליגנטי, מי שאינו משוגע, צריך להבין שהוא אינו הגוף הזה. זהו העיקרון הראשון. אני לא הגוף הזה. אז הוא יבין מה החובה שלו. ומהי החובה של העצמי? זאת מוצהר בבאגבד גיטה בפסוק האחרון של הפרק התשיעי. מן מנה בהבמת בקטו, מד יג'י מן מה סקורו, מד יבא ששי יוק טייבם, את מנה מה פרעיינה. הגבי במחשבותך תמיד, הילד וכי, השתחווה לפניי וסגוד לי. אם כל כולך תתמקד בכך, הרי שתבוא אליי. זו החובה. כולנו נשמות לכודות בצורת גוף. אנחנו חושבים על משהו. אפילו לרגע אחד איננו יכולים לשהות ללא חשיבה. כך שזו היא החובה. תחשוב על קרישנה. בכל מקרה עליך לחשוב על משהו. אז מה יהיה העוול אם תחשוב על קרישנה? לקרישנה יש כל כך הרבה פעילויות, כל כך הרבה ספרים וכל כך הרבה נושאים. קרישנה מגיע לכאן, ושותנו כרכים רבים של ספרים עליו. אם אתה רוצה לחשוב על קרישנה, אנחנו יכולים לספק לך כל כך הרבה ספרים, שאתה לא תסיים לקרוא אותם במשך כל החיים שלך, גם אם אתה תקרא אותם 24 שעות ביממה. אם אתה רוצה לחשוב על קרישנה, יש מספיק חומר למחשבה. תחשוב על קרישנה, מן מנה באהבה. כעת אתה אולי חושב, או אני יכול לחשוב על קרישנה, זה לא כל כך קשה. כמו שמישהו מסוים משרת בוס, הוא כל הזמן חושב על הבוס, עליו להופיע במשרד בשעה 9 בגלל שאחרת הבוס לא יהיה מרוצה, לכן הוא חושב על איזושהי מטרה בראש. אך החשיבה שכזאת לא תעשה את העבודה, לכן קרישנה אומר, באהבה מד בקטו, רק תחשוב עליי באהבה. כאשר אותו אדם חושב על הבוס שלו, אין שום אהבה. הוא חושב על פרוטת הפאוט שילינג שלו, אם אני לא אהיה נוכח במשרד שלי בשעה 9, אני אגיע באיחור ואפסיד $2. לכן, לאמיתו של דבר הוא לא חושב על הבוס, הוא חושב על פרוטת הפאוט שילינג שלו, כך שחשיבה כזאת לא תציל אותו. לכן קרישנה אומר באהבה, מד בקטו, רק היה לדבקי, אז החשיבה שלך עליי תהיה הולמת. ומהי המסירות הזאת? מד בקטו, הכוונה היא שירות. מד יג'י, אתה מוסר שירות לאלוהים, כמונו כאן, אנחנו עוסקים באופן קבוע. כשתבקר אותנו, אתה תמצא אותנו עסוקים במטלה כלשהי. אנחנו טיפחנו אחריות כלשהי על מנת שנוכל תמיד לחשוב רק על קרישנה. לכן, שמו של החוג שלנו אינו החוג לתודעת קרישנה. יש לנו כל כך הרבה ספרים. כל אחד מהחברים אינו עסוק. מישהו מצייר, מישהו כותב, מישהו מדפיס במכונת כתיבה, מישהו שולח, מישהו אחראי על התכתבות, מישהו מבשל. אנחנו חושבים על קרישנה 24 שעות ביממה. כיצד? על ידי העיסוק באחריות של קרישנה, מד יג'י מד נמאס קורו. ומהו הערך של האחריות אם אין לך משמעת? עליך לציית. לכן נאמר נמאס קורו, אתה מראה כבוד. בקטי פחותת כבוד אינה בקטי. אם אתה עוסק בתודעת קרישנה עם אהבה, עם כבוד ועם חובות מיועדות, החיים שלך יהיו מוצלחים. להזדהות בצורה שקרית עם הגוף החומרי הזה ולהעסיק את עצמנו בכל מיני דברי הבל, לעולם לא יעשה אותנו מאושרים. בסופו של דבר, מהו ההבדל בין חומריות ורוחניות? אותה מכונת כתיבה נמצאת כאן. אותו הרשם קול נמצא כאן. אותה מכונת צילום נמצאת כאן. אותו הנייר נמצא כאן. אותו הדיו נמצא כאן. אותה היד נמצאת כאן. הכל אותו דבר. אך הכל נעשה למענו של קרישנה. סוף דבר. זוהי רוחניות. אל תחשוב שרוחניות היא משהו בלתי רגיל. אתה יכול להפוך את כל העולם החומרי לרוחני אם אתה פשוט תהפוך להיות מודע לקרישנה. זאת הינה רוחניות. רב תודות לכם.
Krishna.